אוקיי, אז היי לכולם. אז היום זה המשך של הריקוד הזה, עכשיו זה המשך שאני אלמד אתכם את הריקוד הזה, כי נפגשנו עם בני דודים שוב. אוקיי, איפה עצרנו? אוקיי, בואו נחזור קודם כל. זה היה קודם כל ככה. ואז כאילו הידיים ברובה, ואז כאילו מסובבים ככה. לא, תסתכלי, תעשי ככה. כן, ותסתכלי, כן, ככה. וכאילו ככה עכשיו הידיים, וכאילו סיבוב, ככה, ואז עוד פעם איזה סיבוב, איקס, ועכשיו פרח כזה, ועכשיו, וכאילו ככה חותכים כאילו. את תעשי את החלק הראשון ואני את השני, אוקיי? את את הראשון, ואז כשעושים ככה, אז אני. אז את מכירה את זה, חשבתי שאני מלמדת גם אותך. אוקיי, נו. אוקיי, אז איפה היינו? וכאילו בחיתוך הזה. כאילו תסתכלו, אתם עושים ככה, ואז ככה, ואז ככה. זה בסדר. זה בסדר, שזה לא כואב. טוב, נמשיך. יאללה. אוקיי. אז היינו בהתחלה שלה. ואז כאילו חיתוך, או ועוד פעם חיתוך, ואז עוד פעם את הסיבוב ככה, ככה וקיה. אפשר בסוף גם לעשות קיה, או ככה. או ככה, או ככה. ככה. ככה בסוף. אני אחת. או קיה, או ככה, או ככה, או ככה. תבחרו. ככה אני עושה. אם הבנתם, אז אשמח מאוד שתשאירו בתגובות. וביוש! מקווה שהצליח לכם הריקוד הזה, כי הוא עכשיו יחסית פופולרי דווקא. בטרנד עכשיו. וסליחה כל המשקפיים. סיימת.